יש החושבים שכל מאנפף הוא דווקא רומנטי, אך מי שסובל מקשיי נשימה ומחלות בשל סטייה של מחיצת האף, סובל סבל של ממש. ניתוח לאישור מחיצת האף נחשב לניתוח השכיח ביותר מבין ניתוחי אף אוזן גרון. מהם הגורמים לעקם את מחיצת האף? מהן השלכותיה? והאם כדאי לעבור ניתוח לתיקון מחיצת אף? התשובות בסרטון הבא. נדבר הפעם על אחת הסיבות השכיחות לפנייה לרופא אף אוזן גרון, וזה אנשים שסובלים מאף חסום. כמובן שכאשר אנחנו חשים שקשה לנו לנשום דרך האף, מצד אחד, מנחיר אחד או משני הצדדים, אנחנו מחויבים בבדיקת רופא, על מנת לבדוק מה הגורם לאותה חסימה, במיוחד אם היא חסימה מיידית שקורית פתאום. אבל הסיבה השכיחה שבשבילה התכנסנו פה היום, זה תחלואה שהיא מאוד מאוד, או קשה בכלל להגדיר את זה כתחלואה, אנחנו נגדיר את זה יותר כבעיה אנטומית. ואם אנחנו מדברים על אנטומיה, אז ממש בקצרה על האף. כשאנחנו מסתכלים על האף מבפנים, אז אנחנו נראה את הנחיריים, הימני והשמאלי, שביניהם מפרידה רקמה, שהבסיס לאותה רקמה זה סחוס שעטוי ברירית שמצפה אותו. משני צידי האף, כאילו בקירות הצדדיים של האף, יש מעין מבנים שאנחנו קוראים להם קונכיות, שהתפקיד שלהם קרוב לוודאי הוא לסנן את האוויר שמגיע למערכת הנשימה דרך האף. המצב שמביא את האנשים לפנייה עקב קושי בנשימה האפית, הוא סטייה של מחיצת האף. כאילו אותה מחיצה שאמורה להפריד בין שני הנחיריים באופן שווה ולאפשר מעבר אוויר מכל נחיר, סוטה לאחד הצדדים. הסיבה לתחלואה הזאת יכולה להיות או טראומה בעקבות חבלה, או, וזה ברוב המקרים, באופן מולד. כאשר הרופא בודק, הוא מתרשם מסטייה של המחיצה לצד אחד, באופן שהמעבר האוויר דרך אותו צד נחסם או מופחת, ומנגד מה שקורה בצד השני, הקונכיות שאתם תיארתי משגשגות, כאילו אם יש להם לאן לשגשג, הן משגשגות כי זו רקמה מאוד מאוד רגישה. הקליניקה היא, או התלונה היא של חסימה אפית, וזה מפריע בעיקר לאנשים ספורטאים שחשוב להם מאוד, והנשימה דרך האף היא חשובה. הם מתלוננים על תחושה של יובש בפה כשהאף לא מאוברר מספיק, ולעיתים ואל לנו לשכוח שלאף מתנקזים גתות האף, אותם הסינוסים, שכאשר הם נחסמים, וייתכן גם על רקע הזה, אז יש לנו גם תחלואה שכרוכה בסינוס, מה שנקרא סינוסיטיס. כאשר האדם מגיע עם התלונה הזאת ואנחנו מזהים סטייה של המחיצה, אנחנו נערכים או ממליצים על ניתוח של תיקון מחיצת האף. הניתוח הזה הוא ניתוח פשוט, למרות שאנחנו לאף ניתוח לא קוראים ניתוח פשוט, אבל הוא מבוצע הן בהרדמה מקומית, הן בהרדמה כללית. במהלך הניתוח אנחנו מפרידים את המחיצה הסוטה מהסחוס, אנחנו מעצבים אותה מחדש או מוציאים את המקטע הסוטה, ואנחנו מטפלים גם באותה קונכייה משגשגת, אם על ידי כריתתה, צריבתה או בצורה אחרת, באופן שבתום הניתוח הרופא שבע רצון ממעבר האוויר התקין והשווה בין שני הצדדים. לאחר הניתוח אי הנוחות העיקרית היא מעצם העובדה שיש טמפונים, אותם אמצעים שאנחנו מכניסים לאף על מנת למנוע דימומים, אז יום-יומיים לחולה או לפציינט קשה לנשום, אבל לאחר יום אנחנו מוציאים את הטמפונים, קיימים גם טמפונים שנספגים לבד ונמנע הצורך בהוצאה שלהם, וסך הכל תוך תקופה קצרה האדם מדווח על שיפור משמעותי בנשימה, ובעקבות זה כך גם שיפור באיכות חיים.